חברות וחברים, שלום, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שלישי, השמיני למרץ 2016. יום מאוד עוצמתי, יותר נכון יומיים מאוד עוצמתיים לפנינו. היום בלילה בשלוש לפנות בוקר יש ליקוי חמה מלא ב-18.54 מעלות דגים. הליקוי הזה מבטיח להיות חזק ומאוד מפתח. זה זמן שנוגע בכולנו, בהתאם לאיפה שהליקוי נופל במפה שלנו האישית, אבל אנשים שנולדו באמצע מזל דגים, באמצע מזל בתולה, באמצע מזל תאומים או באמצע מזל קשת, יושפעו ממנו יותר מאחרים. מה הליקוי עושה? קודם כל, הימים סביב הליקוי וזמן הליקוי עצמו הוא זמן שבו התפיסה של הזמן והמרחב לא עובדת כרגיל. אנחנו יכולים לחוות אירועים מאוד משמעותיים, גם רגשית וגם חיצונית עבורנו, בזמן מאוד קצר. אלה זמנים שבעצם דברים נפסקים ומתחילים מחדש בחיים שלנו. אנחנו יכולים לחוות שינויים שתהיה להם השפעה ארוכת טווח לאחר מכן. הליקוי הזה מתבצע על חירון, הכוכב שמדבר על הפצעים שיש בתוך כל אחד ואחד מאיתנו, אלה שאנחנו נושאים איתנו מזמן הנערות והילדות, והזמן הזה מן הסתם גורם לנו לגעת בפצעים האלה ולהסתכל עליהם מחדש, לחוש אותם ולהבין את הצורך שישנו לטפל בהם כתוצאה מזה. וכל זה קורה במולות ליופיטר, יופיטר שמבקש מאיתנו להתפתח, להרחיב את אופקנו, להצליח להשיג תובנות רחבות וגבוהות יותר לגבי האמת שלנו והדרך שלנו בחיים, ללמוד. אז היומיים האלה הם מאוד מאוד חשובים, זה זמן טוב להתכנס בפנים, זה זמן טוב לעשות מדיטציה, זה זמן טוב למצוא את המרכוז שלכם בעזרת עמודי התווך שמחזיקים אתכם שפויים בחיים, כמו התעמלות, כמו מדיטציה, כמו יוגה, כמו שחייה, כמו הליכה בטבע. כל דבר כזה הוא מאוד טוב ליומיים הקרובים כדי לאזן את האנרגיות. עכשיו בואו נדבר קצת על הירח, לפני שהוא נכנס על ליקוי. קודם כל, כל ליקוי הוא גם ירח חדש. אתם זוכרים שתמיד בכל ירח חדש אני אומר לכם, שימו לב לאנרגיות שיש בכם. שימו לב למה שאתם משדרים החוצה אל היקום, כי זה תופס לכל המחזור הירחי החדש. וזה נשאר איתנו, אותן ההשפעות, אותן המחשבות ואותן הוויברציות. הירח נצמד היום לנפטון, הירח בדגים נצמד לנפטון, המון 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 רגישות באוויר. אל תתפלו שכל דבר מעלה לכם דמעה בעיניים, אל תתפלו שאתם מאוד מאוד רגישים. זה בסדר, אנחנו צריכים להיות כאלה כרגע, ופשוט תטפחו את עצמכם, תדאגו לעצמכם, מה שנקרא באנגלית pamper yourselves, ותצפו את עצמכם בצמר גפן עם האנשים אהובים מסביבכם בחיים. מה שיכול לעזור זה קודם כל הצמידות לנפטון בשיאה 13.00, לאחר מכן יש צמידות לקרס, וגם זה יכול לעזור מבחינת התחושה הזאת של אהבה וטיפוח. אבל עם הצמידות הזאת לקרס יש גם אספקטים של האם אני נותנת יותר מדי ונשארת מרוקנת, או האם הסביבה לא תומכת במספיק. זה המרובע לשבתאי שיש בשמיים. אז האישויים האלה של תמיכה מצד הסביבה לעומת מה שאני נותן, והאם אני באמת מצליח לעמוד בהתחייבויות שלי, כל הדברים האלה הם אישויים בימים האלה. הם נושאים שאנחנו מתמודדים איתם, ושוב מחזירים אותנו פנימה אל המקומות שבהם אנחנו מרגישים פחות נעים ונחמד. אז באמת, רוחניות, להתרכז פנימה, להתחבר חזרה לטבע, להתחבר חזרה לגוף, לקרקוע, לפעילות פיזית, מאוד מאוד טוב בימים האלה. תעברו את הליקוי הזה בצורה חיובית, שהוא ישנה דברים לטובה בחיים שלכם ושל כולנו. תודה שהקשבתם. להתראות.